בתוכניתנו היום סקין יפני. איך קוראים לפלייר הזה? שלושם, פלייר, שפיצי, אני יודע מה. מספריים. רגע. וג'אבקה. אוקיי, עכשיו אנחנו בתוכניתנו איך לקלף תפוז. לוקחים את התפוז, תפוז ארץ ישראלי מצוי, תפוז עגול, צורת אליפסה. קטע ראשון, אני לוקח את הסכין היפני וחורץ בזהירות פה פס, כן? אפשר גם כאלה לעשות לצדדים. עכשיו את הפלח העליון, לוקחים את הפלייר הזה, פשוט מושכים את החתיכות ככה באופן שזה יצא. עכשיו אם זה לא מסתדר אפשר לעשות קצת ככה עם הידיים, ככה מה שנקרא, עד שאתה תופסים כזה. עכשיו, לפעמים זה מה שנקרא לא ממש מסתדר, אז פשוט עם, עם הג'אבקה, רגע, אני צריך להדק אותה עוד טיפה, לסגור אותה טוב, כן? ואז פשוט בעדינות תפוס את הג'אבקה, ואז פשוט מותחים את, את העניין הזה של ה... של התפוז. עכשיו במידה וזה לא הולך, פשוט אפשר, אפשר להשתמש בידיים, אבל עוד פעם, אם, אם רוצים שזה מה שנקרא סטרילי, אז פשוט פותחים את התפוז ככה עם הפלייר יפה ו... מה שחשוב תמיד בחיים זה לעבוד עם הכלים הנכונים מה שנקרא לפעולות מסוימות. עכשיו תראו, אני עכשיו מה שנקרא חתכתי פה את התפוז ואני רוצה להוריד את הקליפה, אז אני גם יכול לעשות את זה עם, עם המספריים כמובן. מספריים כלי נפלא, במיוחד שאתה נתקע עם תפוז ואתה זה מה שנקרא להמשיך אותו. אני חושב שאני מעדיף את הג'אבקה, הג'אבקה היא פשוט היא יותר, יותר נוחה שמקלפים את התפוז, זה פשוט ככה לא מתלכלכים, כן? התפוז כמו שאתם רואים הוא מתחיל ממש להתקלף, הוא יוצא, הוא יוצא על הכיפק התפוז הזה. אם לא מצליחים עם הג'אבקה, אז אפשר פה פשוט לקחת את החלק הזה, גם אפשר עם הידיים, אבל אם בכל זאת לא רוצים להתלכלך, אפשר לקחת את הפלייר הזה, הוא גם מאוד טוב לקלף את התפוזים. אחד הפליירים באמת החשובים, הנה אתם רואים, הוא פשוט עושה את העבודה בכיף. והנה לכם, קרוב התפוז הזה התקלף. כמו שאמרתי, אם לא יודעים מה לעשות, אפשר לקחת תמיד את המספריים גם, לחתוך את הקצוות. אפשר גם לסיים עם הסכין היפני הזה, לתת לו פה עוד איזה קטנה, והתפוז, ואז עוד פעם עם הג'אבקה, פשוט לתפוס את הקליפה, וככה בצורה מסודרת. לקלף את התפוז הזה כמו שאתם רואים. זה מקלף את התפוז בצורה יוצאת דופן. עוד פעם, זה כבר הסוף, אז פשוט אפשר את הסוף שוב לתפוס עם הפלייר ואז לפתוח את זה בצורה כזאת. בשביל לפתוח את התפוז עצמו לא צריך עוד איזה כלים מיוחדים, פשוט אפשר לדחוף את הבוהן ו
זה נפתח יפה יפה. פה יש את החלק הפנימי של התפוז. אה? בעניין אותך עם הפלייר שלא למצוך את הפוז. תפוז, א' זה העונה שלו עכשיו, פרי אדר, שוב עם הפלייר, לוקחים את הפלח, אין דברים כאלה. לאכול תפוז. זה רק עם הכלים המתאימים. עכשיו פה צריך פה להגדיל את הג'אבקה בשביל שהפלח יתפס ולא ימעך. פשוט תפוס אותה בעדינות ככה הפלח, ואת השוונץ הזה שנשאר זה חותכים עם המספריים יפה. פוז מאוד מאוד טעים. כמובן תמיד אפשר גם להשתמש בידיים. לסיום אני אזכיר עוד פעם את הכלים שלנו. יש לנו פלייר, פלייר מקור ציפור נקרא לו. ואת הג'אבקה המסורתית. שאמרתי שאוכלים תפוז חשוב מאוד לחתוך אותו ולפרק אותו עם הכלים היהודיים שלו. תודה שצפיתם. שוב, חשוב להשתמש עם הכלים הנכונים הפעולות הנכונות. רואה.